לימדתי בעיקר סביב פרשנות של טקסטים ספרותיים. הפרשנות שלי הייתה נמצאה ברמה גבוהה מספיק כדי לאשר את מעמדי האוניברסיטאי. באוניברסיטת חיפה התחילו בדבר שאחר כך הפך להיות גם באוניברסיטאות אחרות, וזה שאומנים שמוכרים באיכות הגבוהה של אומנותם, הם קיבלו מעמד אקדמי ולימדו בתוך מסגרת האוניברסיטה. ואני התחלתי עם זה ב-1972. אולי הייתי הראשון בארץ שקיבל את המעמד הזה. המחשבה הייתה שאנשים כאלה, שהם משתלבים בתוך החוג, הם לא צריכים להיות רבים מדי, לצד אנשי מחקר מובהקים, פרופסורים ומרצים בכירים, יעמדו גם האנשים הללו שחיים את היצירה לא במטבח עצמו, הם מבשלים את היצירה בתוך המטבח עצמו, ואז הם יכולים לתת לתלמידים מבט מן המטבח ולא רק מן המסעדה. אני זוכר באמת, גרתי בחיפה ולא היה לי חדר עבודה בבית, הבית שלנו היה קטן. ואז הייתי עובד באוניברסיטה, וחלק מהיצירות שלי והיצירות הידועות שלי נכתבו בעצם באוניברסיטה, לפעמים בלילה. ואני הייתי עולה, החדר שלי היה בקומה 21, ושם בלילה היה דממה מוחלטת, מסביב היה הכרמל החשוך ביותר, ובכל אופן הרגשתי ביטחון מוחלט. אני זוכר גם בתקופה של שנות ה-80 ושנות ה-90, כאשר הייתי נתקל באיזו בעיה בכתיבה שלי, הייתי יורד ומסתובב בשמורת הטבע של הכרמל, בערי הכרמל, כדי לחפש שם השראה. אני ירושלמי, גמרתי את האוניברסיטה בירושלים, ואחר כך נסענו לפריז, אשתי ואני להמשיך את הלימודים שם. אשתי גמרה את הדוקטורט, אבל אני המשכתי לכתוב שם, והייתי מזכיר כללי של התאחדות הסטודנטים היהודית העולמית בפריז. ושם ניהלתי מבחינה אדמיניסטרטיבית את הארגון הזה, ארגון הגג של כל הסטודנטים היהודים. כאשר החלטנו שאנחנו לא חוזרים לירושלים, אנחנו חוזרים, באים לחיפה, מתוך העובדה שזה עיר שמזגת בתוכה גם את הים, שאשתי תל אביבית, גם את הים, וגם את הערים שאני ירושלמי, כלומר יש לנו את המזיגה של הרים וים, אז באנו לשם לחיפה ואנחנו גרנו שם 43 שנים עד שעזבנו אותה לצערנו בגלל שכל ילדינו ונכדינו גרים פה. ב-1995, לפני בערך 20 שנה, קיבלתי את פרס ישראל, שבעיניי הוא תמיד הפרס החשוב ביותר מכל הפרסים שקיבלתי, במיוחד שהיה לי אז תמיד קמים לכבודך נשיא המדינה וראש הממשלה ושרת ושר החינוך וכולי, ולי היה למזלי הצוות הטוב ביותר, כלומר עזר ויצמן, יצחק רבין, שלמית אלוני, כלומר כולם אנשים שאהבתי אותם גם והייתי קשור אליהם גם מבחינה פוליטית ולא רק כאזרח אל אנשי הממשל. והפרס הזה, כפי שאמרתי לך, הוא הפרס היקר לי ביותר מול פרסים אחרים, כיוון שזה פרס שהמדינה נותנת וישראל כקשורה בו. ואני הייתי דיקן הסטודנטים הראשון באוניברסיטה. אני הייתי דיקן הסטודנטים, ובשעתו, ב-67, מיד לאחר מלחמת ששת הימים, הגיע גל המתנדבים הגדול, וחלק ממנו רצינו למשוך אותו להישאר בארץ, באוניברסיטאות. ואז אני וחבריי הקמנו את המכינה הקדם אקדמית, כלומר לתת לצעירים הללו הכנה בעברית וגם בכל מיני נושאים, על מנת שיכשירו את עצמם להיכנס לאוניברסיטה, ללמוד באוניברסיטה. וחלק מהם נשאר באוניברסיטה, וחלק מהם אפילו הפך אחר כך פרופסורים באוניברסיטה שלנו.
לא לוותר בשום פנים ואופן על המקצועות ההומניסטיים האלה, אם כחוגים מסודרים רשמיים, ואם אפילו בלימודי יסוד, במה שנקרא אינטרדיסציפלינרי.